טוב, קלאסיקה. זה עומרי אגמון, נגן גיטרה. זה לא אכביר במילים, רק אגיד שזה כבוד עצום להיות פה באותו חלל עם יזהר כהן ועם אלברט כהן. זה באמת שני אנשים שגדלתי עליהם גם. מגיע להם איזה מחיית כף. כמה שאני מתגעגע, כמה שאני מתגעגע אליו, לקפה של הבוקר, בכניסה לחניון, ולפני שאני החושי לישון. כן, כמה שאני מתגעגע, כמה שאני מתגעגע אליו, השיחה שנכנסת בסוף המשחק אל אותה בדיחה שחזרה על עצמה שצחק. משום מקום באמצע היום העיר קפה, הזמן עצה מלכת. כל פינה, הקול שלך צובט חזק בבטן. כן, כמה שאני מתגעגע, כמה שאני מתגעגע אליו. כן, היו לנו רגעים, רק אתה ואני והחדר מלא בצלילים. משום מקום באמצע היום העיר קפה, הזמן עצה מלכת. מקום פינה, הקום שלך צובר חזק בבטן. כן, והשירים כמו מזכרות שנאספו משם מול הנצח. עם השנים אולי לאט לאט יליד הפצע. החיים שלי, זה הכלי שלי, זה הכלי שלי. אתה יכול עם גיטרה לשיר הכל. אתה יודע, התחלות של דברים ביד הזאת שעולה ויורדת את הפריטה הזאת, אתה יודע. אין, אוויר, זה חמצן. חמצן! כמה שאני מתגעגע, כמה שאני מתגעגע. תודה רבה. תודה. עוני, ראיתי אותך ועפו לי המילים פתאום כשראיתי אותך. אוהב אותך כל כך.